מה ההקשרים שבהם הקטה הזאת פועלת. כי לא כל דבר פועל בכל הקשר. כל התקפה היא סינקופה, כל התקפה היא הפרעת קצב. עכשיו, יש המון סוגים של הפרעות קצב. הפרעת קצב שעכשיו אנחנו נעבוד עליה היא הפרעת קצב של הכפלת קצב. היא הכי קלה. זה הקצב. וזה הסינקופה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. משמרות עבודה עם שריון. ברגע שיש עבודה עם שריון, אז אני כבר לא יכול לעבוד ככה, בקטנה, בגלל שזה קשה ומכביד לי את כל הגוף. ובנוסף לדבר שנייה רם, בבקשה. בנוסף לזה, אני בעצמי כבד. אוקיי, כמה כבד? שריון מלחמה זה בערך 20-30 קילו, וכנראה שיותר מזה. בסדר? ועכשיו הכל נראה אחרת, כי אני לא יכול לעשות כאלה טיק-טיקים קטנים, כי אני חייל עמוס ציוד. ואז שהוא תקף, זה 1, 2, 3, זה הקצב הכי מהיר שאפשר, ושנינו עמוסי ציוד. מהקצב הרגיל שלי. בואו נראה עכשיו את הסינקופה של הקאטה כולה. נעשה אותה עליה. נצקי, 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 ואיתה. זה המכה יורדת לכאן, עד הפתח, נצקי, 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 נצק